המעגל הזה מבחינתנו מאוד מאוד משמעותי וחשוב, ויש פה הרבה נשים שסורן יודע שזה רלוונטי להם מאוד לשמוע את כל ההנחיות שהולכות לעלות פה היום. יש פה גם גברים שנמצאים כאן, וסורן מודה לכם על כך שבאתם עם האומץ הזה להגיע ולהתמודד אל מול האנרגיה האינטנסיבית הזאת שאנחנו כאן הולכים ליצור בעזרת הנוכחות הנשית. גם סורן בסופו של דבר הוא ישות גברית, וזה נכון לומר שבסופו של דבר סורן אין בכוונתו הוא להפוך להיות כהנת. סורן לא היה כהנת, סורן סך הכל היה גבר של כהנת, ואין ספק שיש תפקיד חשוב מאוד לגברים שיושבים פה ובכלל לגברים שנמצאים בעולם הפיזי בתקופה הזאת, כי תפקידכם, ילדים יקרים, גברים יקרים, זה לדאוג שאתם תיצרו את הקרקע הנוחה על מנת שהאישה שאתם תבחרו להתמסר אליה לחלוטין ולעבוד איתה את העבודת קודש של הניקוי האגו שנמצא בתוך הזוגיות בזמן הנכון וברגע הנכון, אתם שם תוכלו ליצור את כל התנאים בשביל שאותה אישה שהיא תהיה בחירת לבכם תנסוק כלפי מעלה, כמו שאנחנו נדבר היום. בסורן פה בסופו של דבר מייצג אנרגיה גברית שמגיעה ממעבר לעולם הפיזי הזה. סורן בסופו של דבר עושה את התפקיד הגברי הרגיל והנכון לתקופה הזאת, וגם לתקופתו שלו כאשר היה בחיים, ובכלל לכל תקופה נשית שהייתה אי פעם בהיסטוריה. לתת מראה, לאפשר לנשים ולאנרגיה הנשית את הביטחון הראוי ליצור את הצעד קדימה, כי כל כהנת צריכה אביר. וסורן כבר אביר מאוד מנוסה. ולכן, גם פה, אל מול האנרגיה הנשית המתהווה בעולם הפיזי שלכם, סורן, בנוכחותו, אומר לה, לאנרגיה הנשית וגם לנשים היקרות שנמצאות פה בחדר, הכל בסדר. סורן כאן. הכל בסדר. אפשר לעשות את הצעד שאולי נראה בלתי אפשרי מבחינתכם כרגע. אך במהרה העולם הזה הולך להשתנות, ואתן יקרות, נשים יקרות, עם השינוי שאתן הולכות לעשות בחייכן שלכן, אתם תצילו את העולם. פשוט כך, כך יהיה, כך כבר קורה. האנרגיה הנשית מתעצמת, ואתן מנסות לעמד, נקרא לזה, על הגלשן שרוכב על הגל. ובכן נופלות, אולי הרבה פעמים במהלך היום, אבל מצליחות לאט לאט לזהות את המקום של הדיוק בתוך התקופה המשוגעת הזאת. אתן תהיו מחויבות בגלגול הזה להגיע למקום שבו תהיו ותחיו ותמצאו בהנאה צרופה בעודכן בחיים. אתן תהיו מחויבות בגלגול הזה, כי זאת היא בחירתכן שלכן. ליצור ריפוי מלא של הנשמה שלכם, שהיא מאוד כואבת ומאוד פגועה, בגלל גלגולים שלמים של הוויה גברית, שיצרה פגיעות חוזרת שוב ושוב ושוב. וכולכן מרגישות את זה, וכולכן שואלות את השאלה, איך אני יכולה להיוולד מחדש בעולם הזה? איך אני יכולה לצאת לטוהר אחרי שאני מרגישה כל כך כל כך אפילו מוכתמת באנרגיה הקשה הרגשית שנמצאת בתוכי? זה אפשרי. סורן בימי חייו, כאשר היה בגוף פיזי, ראה נשים מתרוממות לכהונה מול עיניו. וסורן כבר רואה עכשיו, בהתרגשות גדולה, דור חדש של נשים שפשוט נסחפות באנרגיה הזאת. מעריך ומעריץ את האנרגיה הזאת. ובשמחה יוצר את המקום ואת המרחב האנרגטי בשבילכן, בנות יקרות, להתרומם למעלה. ועוד למעלה, ועוד למעלה, אך עם הרגליים בקרקע, עם יציבות בקרקע כמו שלא נראתה מעולם. זאת המטרה, רגליים בקרקע, ראש בשמיים, כנפיים פרוסות, ידיים מחבקות ולב פתוח. הנשיות באה לרפא את הכל. אתם כבר נמצאים בתקופה כזאת, רק תאפשרו לאנרגיה להיכנס ולצאת. כל הזמן
עד שהריפוי יגיע לשלמותו. אז אנחנו נתחיל ונדבר היום על התהליכים שאתם כבר עכשיו חוות. וסורן חייב לומר שתהליך הכהונה הנשית אין הבדל גדול בו מאשר תהליך האבירות הגברית. אין ספק שזאת אותה עבודה. אותה עבודה, ויתור על האגו, הבחירה לבוא ולהשתפר, הבחירה להתקרקע ולנצח פחדים, הדיוק היומיומי, הבעה הרגשית, וכו וכו וכו. ההבדל הוא שכאשר גבר יוצר את תהליך העבודה אל מול האגו, להפתעתו הוא יגלה שהצורך שלו לבוא ולהעניק ולהתמסר וליצור קרקע למען אחרים, לבוא ולהיות בענווה יותר ויותר גדולה ולחבק ולהביע חום ולאפשר ביטחון לאנשים שסביבו, בעוד נשים, ממעבר לכך שהם ירגישו התעלות וניקיון וריפוי, הם ירגישו צורך בלתי נשלט להפיץ הבאה של אנרגיה במילים, בשירה, בריקוד, בדעה, במחשבה. כל הדברים האלו יבואו באופן בלתי נשלט. לכן סורן כבר חייב להגיד שאלו אשר עושות את זה באופן נשלט אינן נמצאות במקום הנכון. עליכם דבר ראשון לקבל את זה. יותר מכך, הרבה פעמים שואלים את סורן, סורן, אתה מגיע עם כל האבירות הגברית שלך, עם הנוכחות המדויקת והמאוזנת שלך, מדוע אין לנו דוגמה נשית פה בכלל שבה נוכל להתעלות? כי אין לכן, ולא יהיה לכן. סורן פה, כראש חץ לאנרגיה גברית שמאפשרת את המקום לנשיות להתבטא, והגברים שסביבכם, מטרתם גם הם להיות חלק מן הראש חץ הזה. אך אתן, נשים יקרות, תצטרכו להתמודד לבד, ולא תמצאו בתקופה הזאת אישה אשר הגיעה למקום ולמעמד שכזה. אם הייתה אחת כזאת, הייתם יודעים. הייתם יודעים כולם, גברים ונשים. ולא, זה לא קיים עדיין. זה עדיין לא הגיע המקום הזה שבו אישה מצליחה להיות נטולת פחדים ברמה שאנחנו הולכים לדבר היום. שאישה יכולה להיות נקייה והבעתית ברמה שאנחנו הולכים לדבר היום. עדיין לא הגיע המצב הזה, וכאן סורן חייב להגיד שמהנוכחות פה בחדר, וכנראה גם הנשים אשר הולכות לשמוע את זה, את הנושא הזה ממעבר לחדר הזה, אף אחת ממכן לא תהיה הראשונה. הראשונה שתגיע ותביע את זה, דבר ראשון לא תדעו שיהיה ראשונה, כי היא תהיה כל כך ענבה שלא יהיה לה שום משמעות לבוא ולהביע את הראשונות שלה בצעד הכהונה. ודבר שני, היא שייכת לדור שכנראה כרגע היא בת 5-10 בתחום הזה. קבלו את זה, תנשמו את העובדה הזאת, בנות יקרות, אל תהיו כמו הגברים. אל תנסו לכבוש את המטרה. קבלו כבר עכשיו שאתם לא חלק מהכהונה הראשונית, כי אם לא תקבלו את זה, לא תהיו כהנות אף פעם. רק זאת שמטילה את העובדה הזאת בתוכה ומקבלת לחלוטין שאין לה שום סיכוי להגיע להצלחה בתחום הזה, ובעצם מרפה מהניסיון להגיע לשם, מתוך הבנה שכל מה שנותר לה בחייה זה המציאות היומיומית והדיוק, ורק היא תגיע בתנועה הנכונה לעבר הכהונה הזאת. אז אולי סורן טועה, אולי כן אחת ממכן תהיה מהראשונות שיהפכו להיות כהנות, אבל עדיף שתחשבו אחרת, ללא כן. עדיף שתבחרו לחשוב אחרת. וסורן לא טועה, הפעם סורן אמר אמת. באמת, זאת האמת. אתן עדיין צריכות עוד תהליך יחסית ארוך בעוד הדור הקטן הצעיר יותר, וכך זה תמיד היה משחר הימים. כל דור יותר רוטט מהר יותר ומפותח יותר מקודמו, כמו שאתם מפותחים ומפותחות יותר מההורים שלכם, כך הילדים שלכם מפותחים ומפותחות יותר ממכם, ככה זה תמיד יהיה. ולכן המידע הזה שבו אתם הולכות להשתמש בשנים הבאות, המשמעות העיקרית שלו זה להוות דוגמה לאותו דור צעיר שחווה חוויה אינטנסיבית מאוד כבר בשנים הראשונות שלו, בתקופה המשוגעת שאתם בחרתם להיות בה,
אותו דור צעיר יראה נוכחות נשית מאוזנת מדויקת שכבר יוכל להבין את החומר הנלמד באותו, בעודו עדיין מתבגר. אפילו עד גיל 10 ו-15 ו-20 כבר המידע יהיה כל כך פרוס וידוע, וזה כבר קורה, המידע הזה רץ בכל מקום. תקופת הנשיות חדרה בעצמה כל כך גדולה, עם כל המידע של הדיוק הרגשי, עם כל המודעות שהרגש הוא זה שיוצר מציאות ולא הדמיון, אותו שקר גברי אינטנסיבי שכבר עובר בעולמכם שנים, או כל מיני מחשבות ניאנדרטליות על, על עמידה בחוקים של אלוהים, כלשהו גברי אחד או אחר, וסכנה לקבל מכות מהיקום אם לא תעמדו בחוקים כאלה, או כל מיני שקרים שהגיעו בסופו של דבר בבסיס שלהם על מנת לקבל שליטה. אם זה שליטה על גברים, או אם וברוב המקרים גם שליטה על נשים. הרפו מכל הרעיונות הללו. קבלו את המידע הידוע לכן כבר בתוך גופכן מתחילת הגלגול הנוכחי, וכבר כן מלפני, הרבה מלפני. כל מה שקורה בחייכן הוא אך ורק באחריותכן שלכם. אין פה את מי להאשים, אין פה את מה להאשים. יש פה רגש שיוצר מציאות, והרגש שלכם עדיין לא נקי. מה ניתן לעשות? לעבוד קשה מאוד בשביל שהוא יתנקה. מה אפשר לעשות בשביל זה? לעבור פחד אחרי פחד ולפתור אותו. לדייק אתכן, את עצמכן נשים כל רגע שעובר. שימו לב מתוך מה אתם פועלות. מדוע אתם מבטאות את עצמכם? האם אתם מבטאות את עצמכם יותר מדי או פחות? בצורה אני רואה את זה כל כך הרבה פעמים. ישנם כל כך הרבה נשים שרוצות בכהונה הנשית ופתאום מתחילות להשתמש במילים גבוהות ועושות בדיוק כמו מנהיגים רוחניים גבריים מהעבר. בדיוק אותו דבר. משפטים גדולים ועליכן להבין שהאנרגיה הנשית היא כך וכך, ואני מרגישה אהדה ושמחה על כך שאני מזהה את אנרגיה פה רצת מתוכי ויוצרת שינוי. על מה אתם מדברות? אל תרשו לעצמכן לפעול כך. הרגישו את האגו פועם. ובמרחב הנשי כך הוא פועם. מעגלי נשים ברחבי העולם מדברות עדיין בצורה כזאת. עדיין בוחרות להיות מנהיגות בשביל לקבל אהבה, למרות שאין להם בכלל זוגיות. שאין זוגיות, אם אין זוגיות, אז למה צריך אהבה מסביב? קודם כל זוגיות. או קודם כל, נאמר כך, להגיע למצב שהזוגיות כבר איננה, היא צורך בשביל להיות מאושרת. אם הגעת למקום שכזה, שזוגיות היא איננה צורך בשביל להיות מאושרת, ואת חופשייה מהצורך להשיג זוגיות, ומגיעה לנוכחות נשית כמו בזוגיות הכי טובה בעולם ללא זוגיות, הזוגיות כבר תגיע, היא תגיע לבד. וכמו שסורן אמר קודם, בנות יקרות, וסורן חייב לומר את האמת, הוא לא פה בשביל להקל עליכן. פה היום סורן נמצא בשביל להנחות בדרך האמיתית, הראויה שאתן צריכות ללכת בה. אישה אשר לא פותרת את התחום הזה, ואיננה מקבלת את מה שמגיע לה. זאת אומרת, גבר שיקום למענה בבוקר, גבר שיפקח את עיניו למענה בבוקר, מתוך התהליך הרוחני שהיא יצרה בעצמה, איננה הגיעה עדיין למקום של חוסר הפחד אל מול החיים ללא זוגיות. וזאת אומרת שהיא איננה מאושרת וחופשייה בנושא הזה. ואם היא איננה מאושרת וחופשייה בנושא הזה, היא איננה בדרך לכהונה. בדיוק כמו שאישה צריכה להגיע למקום ומצב שהפחד שלה ממחסור כלכלי כבר לא משפיע עליה. והאפשרות להיות ללא כסף כבר לא מאיים ומקווץ עליה ומפחיד אותה. והעצמאות גם בידיעה שהיא יכולה להתמודד אל מול החיים לבד, ואיננה צריכה איזה גבר שיגן וישמור עליה. העצמאות הנשית היא מאוד מאוד חשובה. שאישה תקום בבוקר, תסתכל על העולם ותגיד, אני יודעת איך להתמודד אל מול המציאות, ואינני זקוקה לאף גבר ולאף אחד שיתמוך בי, כי אני יודעת לעבוד קשה ולהתמסר לעשייה וליצור את עצמי שוב ושוב בתוך המסגרת שבה אני נמצאת, וליהנות שם שוב ושוב ולקבל כסף ולהצליח לחיות לבד, להצליח חד וחלק להתמודד אל מול החיים האלו ברמה כלכלית לבד. זה נורא משמעותי. ואם לא בפועל להגיע לזה, תודעתית ורגשית להגיע לשם. עוד משימה,
מאוד משמעותית. אף אישה שלא תעשה את המשימה, אין אישה שתגיע לכהונה ללא הצלחה במשימה הזאת גם כן. ויש עוד משימה. הבעה רגשית, בנות יקרות. הפחד הגדול ביותר שלכן. העוצמה הרגשית. הפחד להיקבר ולהשתגע אל מול העוצמה הרגשית האינסופית שנמצאת בתוככן. וכן, אתם מגיעות עם מטען עצום של רגשות מגלגולים קודמים, עצום של כאב ופגיעות פיזית ורגשית. אתם חבולות מהדבר הזה בצורה יוצאת דופן, בצורה מבין את זה, ומבין לחלוטין את הכאב ואת הפחד מלחוות את הרגשות האלו. אבל סורן מבטיח, אלו הם סך הכל רגשות, ולפעמים אתם מרגישות שאתם הולכות להשתגע בתוך העוצמה הרגשית הזאת, ואין סיכוי שתקומו בבוקר מחר לעבודה, או לטפל בילדים, או להצליח בכלל להחזיק את החיים האלו, כי אתם כל כך סובלות. מי שסובלת, זה אומר שהיא לא מאפשרת לעצמה להביע את הרגש בעוצמתו הגדולה ביותר, כאשר אתם מחזיקות את הרגש בתוככן, בולעות אותו, מונעות ממנו הבאה, שם אתם נחלשות. שם אתם מאבדות את האנרגיה. כאשר הרגש מובד דרככם, אתם מקיות אותו החוצה ללא שליטה, שם פתאום מגיעה ההערה הגדולה. הנה, הרגש עבר, זה עניין כמותי, הוא השתחרר, אני כן השתגעתי, כן התרסקתי, ופתאום אני כאן נולדתי מחדש. אני אישה שיודעת לעבור עוצמה רגשית מתחילתו, מההתחלה שלה ועד סופה ולצאת בחיים. נכנסתי לשיגעון ויצאתי ממנו החוצה. זה כל כך משמעותי שאתם תפסיקו לפחד מהרגשות שלכם. כל כך משמעותי שאתם תהיו אנשים כבר בגלגול הזה. שתוכלו לחוות רגשות בפגיעות הגדולה ביותר. ולעבור אבל מתחילתו ועד סופו. ולצאת בחיים שלמות רגועות ומחייכות עד הכאב הבא. כי כמו שסורן אמר את זה תמיד, וחשוב שתזכרו את זה, בנות יקרות, הכאב לא נעלם בעולם הפיזי. הכאב תמיד נמצא, והוא גדול ועוצמתי תמיד. ואדם שלא כואב כאב, הוא מדחיק משהו ורוב הסיכויים שיהיה לו סרטן. זאת האמת, סורן חייב להגיד את זה. אם ישנו רגש קשה, עליכן להיות השפיות, מחשפות, של הבעת הרגש. להתמסר לעוצמה הרגשית ולאבד שליטה ולהרגיש שאתם משתגעות ופתאום זה נגמר ומתאזן. ואז קורה עוד משהו בחייכם אחרי ההתאזנות הזאת ועוד פעם לעשות את זה. וככל שאתם מתאמנות על ההבעה הרגשית יותר ויותר, כך אתם משתפרות ביכולת לאבד שליטה באותה הבעה. ולכן עוצמה רגשית גדולה יותר מגיעה בזמן קצר יותר. זה הניצחון נשי. סורן זוכר כהנות בתקופתו. הם לא, אף פעם לא היה נראה כאילו שהן בוכות, זאת האמת. הן תמיד היו מאושרות, תמיד היו נסחפות, הן היו נראות כמו כאילו שהן הגיעו כרגע מהשמיים אחרי שטיפה אנרגטית, תמיד. וכל מי שעבר לידם בתקופה הנשית שהייתה אז, היה רועד מפחד, כסורן מדבר על גברים, כן? מהעוצמה של האנרגיה הנשית הזאת, משתוקק ונדהם לראות את החוויה הנשית הזאת שמתהלכת, מרחפת מולו. ונשים שכאלו, שהיו כל כך יפות וכל כך מאוזנות, הן היו בוכות הרבה מאוד. והיו כואבות המון המון, כל הזמן הן היו כואבות. אבל הם ידעו איפה ואיך לעשות את זה. ולא היה יום ללא הבעה רגשית שהם לא היו מתמסרות לחלוטין להבעה הרגשית הזאת. ואנחנו לפעמים היינו רואים אותם מנגבות דמעה, ולפעמים כן היו מתפרצות גם מולנו, ואנחנו היינו צריכים לעמוד ולהסתכל ולהכיל את האנרגיה הזאת. והדבר הזה רק יצר אותן יותר ויותר מפוארות. נשים יקרות, כאשר אתם בוכות ואתם צוחקות 10 דקות לאחר מכן כאילו שלא היה בכי מעולם, אז אתם נמצאות במיטבכן. תמיד זה היה כך. מדוע גברים נמשכים לנשים בנות 16-17 לפני שהם עברו את ההחתמה של גבריות חונקת? כי
נשים צעירות הן כאלו, הן מביעות רגשות מצד אחד לצד שני, ובהרבה מה, לא כל הנשים, אבל אלו שכן, זה תמיד מאוד מפתה. רגישות נשית זה מפתח ליופי אינסופי. וכאשר גבר רואה רגישות שכזאת, הוא תמיד יימשך אליה. תמיד יימשך לעוצמה הרגשית הזאת, לתשוקה שנוצרת מתוך אישה שכזאת. ואתן עדיין רואות את זה כמשהו שהוא לא טוב. כל כך הרבה פעמים שורן שומע נשים אומרות, אני חייבת להפסיק להיות כל כך בכיינית. אני לא יכולה לבכות כל החיים. אני חייבת להחזיק מעמד אל מול העוצמה הזאת, כי אם לא אני אתפרק, הפוך מכך. הרשו לכן להיסחף ברגשות. תלמדו את זה והפכו להיות חברות עם העוצמה הזאת. ותלמדו את האמת הפשוטה. ככל שאתן מביעות עוצמה רגשית קשה, כך בכלילות אתן מביעות גם עוצמה רגשית טובה ויפה. וככל שאתן לא מפחדות להתמודד אל מול הרגשות שעולים מתוככם, עוד לפני שהמציאות יוצרת משהו שיגרום להבעה הרגשית לצאת החוצה, כך אתן מונעות ממקרים קשים לקרות בחייכן. כי כאשר אתן עולות על פחד שמטפס, מתוך אפשרות שעלולה לקרות עוד שבוע, עוד שבועיים, ולא מתחיקות אותו למטה עד שהאפשרות תקרה עוד שבוע ושבועיים ותיתן אגרוף בבטן ואז כל הרגש יצא החוצה. כי זו הסיבה שמשהו קורה בחייכם רע על מנת שיהיה שחרור רגשי. כאשר אתם מזהות את הפחד והן מאפשרות לו הענקה וביטוי רגשי, כאשר אתם מאפשרות לו להתבטא ללא שליטה עוד לפני שקורה משהו בחייכן ומסיימות תהליך רגשי, גם גברים, אותו סיפור. אך כאשר אתם עושות את זה מדובר על עוצמה הרבה יותר חזקה, על אובדן שליטה הרבה יותר אינטנסיבי. כאשר אתן עושות את זה, אתן מגנות על עצמכן, אתן מגנות על הסביבה, וזה המפתח לתיקון של העולם הזה. גברים יכולים לעשות את המהלך הזה, וכן זה משפיע על הסביבה של תחת האחריות שלהם. אך נשים, כאשר אתן עושות את המהלך הזה, אתן משנות את מרקם המציאות. חד וחלק. משנות את המרקם של המציאות. ויש פה כמה נשים בחדר הזה, סורן יכול לספור אותם על יד אחת. ומי שסורן מדבר עליה יודעת את זה כבר, שמצליחות להתמודד אל מול העוצמה הרגשית שלהם. וסורן גאה בכן מאוד בכך שהצלחתן לעשות את זה. וכאן סורן מזמין את כל השאר. קדימה! קדימה, קדימה! אל עבר הפגיעות! אתם מפחדות להיפגע? הגיע הזמן להיפגע שוב! אין לכם זוגיות כי אתם מפחדות להתקרב ולהשתוקק. הגיע הזמן להתקרב ולהשתוקק ואז להיפגע ושוב לעבור את התהליך הרגשי עד שאתם תבינו איך להתמודד אל מול העוצמה הרגשית הזאת. תשתמשו בחיים למען ההתפתחות הרגשית. השתמשו בחיים למען ההתייצבות האנרגטית. השתמשו בחיים למען הטרנספורמציה הנשית. אלו הם סך הכל חיים, וסורן אמר את זה מאות ואם לא אלפי פעמים. הכהנות חיו את המשפט הזה בכל תא בגופן. כי אתם מחוברות לאינטואיציה יותר מכל גבר אחר, אבל מפחדות יותר מכל גבר. והגיע הזמן שהדבר הזה ישתנה. וכאן סורן אומר, ממעבר לפחדים שכאן דיברנו עליהם, תזכרו את כל הנושא של האגו. האגו עכשיו נמצא במלחמה מאוד חזקה, ידיים ילדה. כן, כן, כן. האגו נמצא במלחמה מאוד מאוד חזקה על חייו. אתם ממש חווים את התקופה שבה האגו הגברי נאבק על חייו עד תום. ממש כך, מכל מיני קצוות, מכל מיני מקומות. ובכל פעם שאישה מתפתה לאנרגיה האגואיסטית העולמית, זאת אומרת, מפחדת על מצבה הכלכלי ולכן מתחילה להיות מנהיגה רוחנית בפייסבוק שלכם. יש כל כך הרבה מנהיגות רוחניות שמדברות כל כך הרבה דברים ולא מבינות כלום, רק בשביל לא לפחד כלכלית. הן כותבות, יש כאלו שכותבות דברים שסורן אומר, כל הזמן, אתה רושמות משפטים, משפטים. למה אתם עושות את זה? האם זה מדויק לכם לכתוב גם אתם כמו גברים אחרים או נשמות אחרות מפוחדות ולהביע את עצמכם עוד פעם מול קהל שוב ושוב ושוב? האם זה פותר את הרגשת הלבדות? האם זה פותר את הפחד שלכם? סורה מבטיח שלא, חד וחלק לא. עצרו רגע, יהיו אתן ראשונות במהלכים האלו. תעצרו לפני כל פעולה. תנשמו עמוק ותבדקו, בנות יקרות, גם גברים.
האם הפעולה שעכשיו אני הולך לעשות תגרום לי הרגשה נעימה לאחר שעשה אותה? אם פתאום יש התפוצצות של האגו וכן, כולם יאהבו אותי ויכתבו אוהבים אוהבים שאתם עושים, כולם יאהבו אותי ופתאום אני אהיה מוערכת על ידי העולם כולו והוביל מהפכה והזכרו אותי לנצח נצחים, התשובה היא האגו דיבר, כדאי לבדוק את זה שוב. ואם אתם בודקות את זה, ומרגישות שאחרי הפעולה הזאת יהיה נחמד, אבל אז הריקנות תגדל, ושוב עשיתם פעולה שמטרתה הייתה רק לחוות חוויה רגעית של מלאות, ולאחר מכן הריקנות סוחפת אתכם אפילו יותר עמוק לתוך הביצה. תפסיקו! אם זה המצב, אל תיתנו לעצמכם לפעול בפעולה הזאת. אתם משקרות? הפסיקו! אתם תקיפות, כועסות, חדות, ביקורתיות. יצרו, תבחרו. כל הזמן להשתנות לעבר הרגשה נעימה, וזה אומר ביטול עצום של חלק עצום מההתנהלות שאתם עושות במהלך היום. תהיו רגועות, תהיו ענבות, תבחרו בחירות למען דיוק ונעימות רגשית. תהיו מה שאתן עושות. אם את עובדת במחשבים, את עובדת במחשבים, אל תנסי להיות משהו אחר. אם את זמרת, תהי זמרת. אם את רקדנית, תהי רקדנית. אל תהי עכשיו במנהיגה רוחנית. תהיו מה שאתן. הטעות הזאת חוזרת שוב ושוב ושוב, וסורן רואה את זה יותר ויותר ויותר. עליכם לעצור את ההמולה הזאת. בכל פעם שאתם עושות מהלך לא מדויק, אתם לוקחות את האגו שלכם ותורמות אותו למאמץ האגו העולמי. תורמות אותו לאנרגיה שנלחמת בדיוק. משתפות פעולה עם האנרגיה הגברית העתיקה. אלוהים שבשמיים, הרשי להם להבין שכל מה שאתן צריכות לעשות זה לא להיות נאהבות על ידי כולן. זה להיות נאהבות אך ורק על ידי עצמכן. כל מה שאתן צריכות לעשות זה לא לקבל תמיכה על ידי ציבור רחב. זה לקבל תמיכה על ידי עצמכן, על ידי התודעה והיכולת שלכן להתמודד עם הכל. כאשר תהיו עצמאיות ולא נזקקות יותר לאהבה, כולם יאהבו אתכם, אבל זה כבר לא ישנה לכם כלום. כי אישה שאיננה נזקקת מקבלת אהבה מכל כיוון. מקבלת אהבה מגברים ונשים, מאלוהים בעצמה. גם גברים, אותו סיפור. אך כשאישה עושה את זה, היא מקבלת אהבה מהתאים של היקום. ומראה לאחרים רק בנוכחות שלה, כשהיא הולכת ברחוב, איך לפעול בחיים האלו. יש הרבה מאוד עבודה. כי מצד אחד, אתן צריכות לאבד שליטה לחלוטין. מצד שני, אתן חייבות להיות מקורקעות ויציבות. ואם תהיו רק מקורקעות ויציבות, ותעמדו מול בירוקרטיה וניהול וכל מיני דברים שכאלו, ולא פתוחות לאובדן שליטה, אתם לא תרגישו בטוב. ואם רק תהיו באובדן שליטה, ותרקדו עם שמלות לבנות ותרוצו בפרחים, אתם לא תרגישו בטוב. אתם צריכות להיות עם רגליים בקרקע, ראש בשמיים, כנפיים פרוסות וידיים מחבקות ולב פתוח. כל הדברים האלו ביחד. סורן, זה יותר מדי, זה לא יותר מדי. זה לא יותר מדי כי פשוט אין לכן ברירה. זאת האמת, זה או שאתם עושות את העבודה הנדרשת, או שאתם חיות בסבל, משמעות הדבר, משתפות פעולה עם אותה אנרגיה גברית שבגלגולים קודמים סגרה אתכם בתוך חדרים למשך עשרות שנים, והקטינה אתכם להבאה מינימלית ושאתם עדיין מושפעות ממנה. זה לא גברים עשו את זה, זה הפחד עשה את זה. ואתם עלולות לתמוך בו, ואתם תומכות בו. יום-יום אתם תומכות בו. אז האם יבוא פה גל חדש של אנרגיה נשית, שיבחר לחיות את החיים בצורה הנכונה? האם אתן תהיו מוכנות להתחיל את הצעדים כנשים ראשונות מתוך עשרות אלפי שנים שעברו, שמשתחררות מהפחדים שלהם ומרפות את עצמן בעזרת זה שהן אוהבות גברים לחלוטין בנתינה והתמסרות מלאה, אבל לא מתוך הפחד להיות לבד, אלא מתוך הצורך לאהוב. בעזרת זה שהן מתמסרות לתשוקתיות ולמיניות, הן מרפאות את הפצעים מפגיעות מינית שהייתה בכל הגלגולים הקודמים,
שהן נסחפות בתשוקתיות כמו שהן לא העיזו אף פעם. כל הקולות האלו מדברים בתוך הבטן שלכם, בתוך הלב שלכם, נשים. הגיע הזמן לקחת נשימה עמוקה ולהחליט החלטה. בגלגול הזה אני הולכת לפתור את הכל. וכל מה שאתם צריכות לעשות זה לעשות את מה שמרגיש נכון, גם אם זה נראה משוגע לחלוטין. גם אם אתם בטוחות שאם תעשו את המהלך הזה, אתם תיכנסו למיטה לשבוע ולא תצליחו לתפקד, כי יהיה כל כך הרבה כאב להביע, אולי בפעם הראשונה. לאחר מכן, בפעם הבאה שתביעו כאב עוצמתי, זה כבר ייקח לכם יום אחד. ולאחר מכן, שעתיים, ולאחר מכן, 5 דקות, ולאחר מכן אפילו שניות של קטסטרופה רגשית. זה יכול לקרות. ואז שבועות של הרפייה עד הקטסטרופה הבאה, לא שזה יהיה יותר קל, זה פשוט יהיה מהיר יותר. ויהיה זמן לרקוד, וזמן לנשום, וזמן להיסחף, ואתן, נשים יקרות, תתחילו לחבר את האנרגיה בעזרת הרטט הגבוה שיפרוץ ממכם, עם כולם, עם גברים ועם נשים, עם הישויות ועם אלוהים. ותיצרו את העולם הזה ברטט החדש שהוא, לא מתוך ניסיון לשנות את העולם, לא שוב מתוך ניסיון לשנות את העולם, מתוך המטרה להיות מאושרת. ואנחנו כאן, הישויות, גברים, שמטרתם זה להציב את הקרקע, להראות מראה מדויקת ולהביע את ההרצה והערכה, ונשים אחרות שמטרתם זה בסופו של דבר להיות שם איתכם בתהליך. אתם פה אחת עם השנייה בשביל זה. השתמשו אחת בשנייה, מבלי השוואות, מבלי ביקורתיות. הרשו אחת לשנייה להגיד אמת, חברות נשית זה דבר מאוד משמעותי. הוא לא מחליף זוגיות, לעולם לא יחליף זוגיות. אבל חברות נשית שיוצרת התקדמות רגל אחרי רגל לעבר הפתיחה שעליה דיברנו היום, היא משמעותית גם כן. צורן פה יסיים את ההתחלה, את החלק הראשון של הפגישה הזאת. ועכשיו צורן רוצה שאתם תשאלו שאלות. תוודאו בנות שאתם מחפשות את הדברים שמעכבים אתכם בתהליך. תביעו אותם וצורן ישמח מאוד לענות ולפתור לכם את הדילמות האלו. אפשר גם לשאול על ילדים, לא דיברנו על זה בכלל, שהורות ואימהות זה דבר מאוד משמעותי לאישה, כל תחום אחר. בבקשה לשאול, צורן פה לענות. בבקשה, כן. כן, ילדה. לומר את השם. תודה, תודה. כן, דניאל. שאלה ראשונה, בנושא של הבעה רגשית בעולם המקצועי. כן. אני מרגישה שבעולם האישי שלי מאוד קל לי הנושא הזה, אבל בעולם המקצועי אני מרגישה שאין מקום לדבר הזה. אין מקום להבעה רגשית ברמה שהיא באמת קיימת. זה מאוד תלוי במקום העבודה, סורן חייב להגיד, אך ברוב מוחלט של המקרים, כאשר ישנה יצירה ונתינה ועשייה, אין מקום להבעה רגשית, וטוב שכך. אל תרגישו רע עם זה שאתם לא בוכות במשרד כל הזמן, ושאתם לא מתרגשות התרגשות יתר מהבוס שלכם, וכל מיני דברים כאלו. לא צריכות לעשות את הדברים האלו, זה לא רלוונטי. הלכתם לעבודה, תהיו בעבודה, תסיימו לעבוד, תלכו הביתה, תהיו בהבעה הרגשית המלאה. באופן כללי, עבודה מיועדת למקצועיות, להתפתחות במקצוע, בעשייה, בהתנהלות, ללא המנעד הרגשי יותר מדי. אלא אם מדובר על יצירה, ששם אפשר ליצור מתוך, אבל לרוב זה משהו שהוא מאוד מאוד יצירתי, מאוד התמסרותי לעצמכן. אז מי שעובד אל מול חברה, אל מול קבוצה של אנשים, אתם לא אמורות להביע שם רגשית את הדברים. דווקא בבית זה המקום הנכון לעשות את זה. אני אדייק את זה טיפה. יש סיטואציות שקורה איזשהו אירוע, ואני מגיבה עליו רגשית, והרבה פעמים קשה לי לשפוט אם זה רק הרגש שלי והוא אולי פחות רלוונטי, או שאני צריכה לקחת את הרגש הזה ובאמת לטייל אותו לפעולה עכשיו אקטיבית. קודם כל, בשביל לדעת מה לעשות, קודם כל להתנקות מהרגש עצמו. אתן צריכות ללמוד להביע תוך כדי פעולה. זאת יכולת נשית מאוד משמעותית. להיות בפעולה יומיומית בעשייה המחושבת שנמצאת בעבודה, ובמקביל לבכות ולסבול. זה דבר שאתן צריכות ללמוד לעשות.
זה כלי שהוא מאוד טוב שנשים, אתם בגלל שיש לכם יכולת לפצל את עצמכם למספר כיוונים, אתם יכולות לעשות את זה. אם תלמדו לעשות, כאשר תלמדו לעשות את זה, אתם תבכו ותייבבו בזמן שתיצרו ותפעלו ותטפלו ותתנו ותעניקו וכו וכו וכו. בסדר? אז היא תלמד לעשות את זה לאט לאט. טוב? כן, כן. בסדר. לגבי אישור מהסביבה, איך אפשר להתנתק מאישור מהסביבה? דבר ראשון, אבינו בנות יקרות וגם בנים יקרים, אישור מהסביבה יגיע בזמן הנכון, לבד. בזה שאתם מבקשים אישור מהסביבה, אתם נמצאים במקום שהוא איננו מדויק. אם הסביבה מביעה משהו לא טוב, כנראה יש לכם מקום שצריך להשתפר בו. אל תחפשו אישור לטובה כאשר הסביבה מביעה משהו לא טוב. או שיכול להיות שהסביבה היא כפויה טובה ולא רלוונטי לכם להישאר באותה סביבה, זאת אפשרות אחת. או שבכמו ברוב המקרים, באמת ברוב המקרים, יש כאן משהו שלא שמתם לב בהתפתחות ובהשתנות שלכם בתוך המקום העבודה. ואם זה כך, תבדקו מה הדבר שבו טעיתם, קבלו את האחריות לגבי הטעות, החליטו להשתנות פה ועכשיו, מיד, אל תמתינו עם השינוי, והביעו אשמה אם יש צורך ותסכול וכאב ושנאה עצמית בבית, ותחזרו לפעולה מדויקת יותר בהמשך. הפתרון בסופו של דבר להתנתקות מאישורים חיצוניים, זה התהליך של ההחלטה להשתנות אחרי שזיהיתם את הטעות. אז לשאול מהי הטעות, עליתם עליה? מרגישות אשמה? דבר ראשון, להחליט את ההחלטה לא לטעות יותר במקום הזה, להשתפר מפה והלאה, ולהביע את האשמה בבית. האשמה שאתם מביעים אותה בסופו של דבר, היא מנקה אשמה מגלגולים שלמים. בסדר? זאת הדרך להתמודד לבד עם הדברים, ללא צורך מאישורים חיצוניים. כן, בבקשה ילדה, לומר את השם. כן, יפעת. כן. אני לא יודעת אם... בדרך כלל אני הולכת עם האנרגיה, אבל למה? למה זה קורה? אז שתישאר לשמוע. בסופו של דבר, זה תלוי מאוד בסיטואציה עצמה. ברוב המקרים, במקרים שלה, כאשר יש מידע רלוונטי והיא מתנתקת אנרגטית, זה אומר שיכול להיות שמעורב פה האגו כאן בפנים. אז שתנשום עמוק ותתייצב כאן איתנו. בסדר? היא תהיה פה איתנו, היא תקבל את הכל גם ללא המדיטציה. נפלא. כן, בבקשה, ינה. שלום. שלום, שלום. במסגרת המקצוע שלי התחלתי לעשות משהו חדש. כן. שגם מאוד משמח ומרגש אותי, ואני מרגישה שזה איזושהי התקדמות גם. מצד שני, אני מניחה שזה בא ביחד. אני חווה איזו אטימות, אולי איזו התנגדות, המון המון חרדה. אל מול השינוי. נפלא, נפלא. כאשר דברים קורים בחייכם, זה אומר שאתם מוכנים לכך שהם יקרו. בסדר? אין ספק שפעולות שהן חזקות בהתקדמות קדימה. כאשר קורה משהו שכזה, זה אומר שאתן צריכות להתמודד גם עם גל רגשי מאוד גדול שעד כה מנע את ההתקדמות קדימה. לכן, כמו שסורן אמר קודם, התמסרו בטוטליות לקיים. אל תחשבו בכלל על מה קורה ולאן זה יוביל אתכם. פשוט תסחפו עם הזרם עצמו. תגיעו הביתה, תכאבו את הפרידה מהביטחון שהיה בעבר. זה הכל. בסדר? שתעשה את ההפרדה הזאת. כאשר היא נמצאת בעשייה שלה, וישנה התקדמות סוחפת, להתמסר לשם בפנים, לא לחשוב לרגע על מה עלול לקרות. להגיע הביתה ולבכות ולבכות ולבכות, לכאוב ולהתכסות בשמיכה ולבקש רחמים מאלוהים אם יש צורך. בסופו של דבר, הרגש יתבטא, תהיה התאזנות אנרגטית ורגשית,
ומשם והלאה, הנסיעה במסלול החדש תהיה חלקה ונעימה, מרגשת ומפתחת. שאלה נפלאה. כן, בבקשה, עוד שאלות בנות. רגע, רגע, כן, כן. לומר את השם. הדס, כן. ביטחון. כן. ולהראות לו דווקא את הביסות הרגשי שאין לו בעצמו. מה קורה לו אם יש אימא שמרשה לעצמה? כשסורן דיבר על התפרקות רגשית, הוא דיבר על התפרקות בזמן הנכון. סורן אמר את זה אלפי פעמים. רגשות לא מביעים מול אף אחד. מביעים לבד. במיטה, במקלחת, בכל מקום אחר. באוטו, מתפרקים כשיש זמן. כל עוד היא באחריות על הילד, על העבודה, על יצירה, על עשייה, שם זה לא המקום. כשהיא לבד ויש כאן אפשרות להתפרק, להתפרק בטוטליות, כאילו שעכשיו היא מביעה את כל מה שיכלה להביע בעשר שעות, בעשר דקות. ושם תבוא כבר ההתאזנות, לא מול הילדים, חס וחלילה. בסדר? מצוין. כן, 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 יכולה לשאול. רק לומר את השם. היא חייבת, אם היא לא יכולה, זו בעיה. להביע רגש בטוטליות מתישהו, וכבר יהיה הרבה יותר קל להשתלט על זה לאחר מכן. אישה שאיננה מצליחה להשתלט על הרגשות שלה בסיטואציה עצמה, זה אומר שהיא לא הביעה קודם מספיק. אז ברגע הבא שיש לה זמן להביע, שתביע, ואז היא תוכל להיות מול הילד מאוזנת לחלוטין. בסדר? שאלות נפלאות. מצוין, זה אלו שאלות טובות. כן, בבקשה. לומר, לדבר חזק, ולומר את השם, ילדה. כן. לגבי הבעה רגשית לבד, קורה לי שבגלל שהבעה רגשית היא כל הזמן לבד, נכנס כבר בושה למקום הזה, וגם במקומות שאנשים מסביב אומרים לי שעוברות עליי תקופות, אני מתנתקת, ואני עושה את זה כדי לא להעמיס רגשית, אבל זה יוצר איזושהי בעיה, וגם אני חושבת שאולי יש דווקא שיעור כן. דבר ראשון, זה נכון שצריכים להביע רגשית מול בן זוג. זה אחד המבחנים שאתם עושות גם ככה לבני הזוג שלכם. אתם לא שולטות בזה. אתם מביעות, אחד מהמבחנים העיקריים זה מה יקרה איתו, האם הוא יסבול אותי כשהוא יראה כמה אני משוגעת. אז תעשו את זה, תביעו לחלוטין את הרגשות מולו פעם אחת, פעמיים, אבל אל תשכחו שהוא בסך הכל גבר, טוב? זאת אומרת, הוא לא יכול להתמודד כמוכם אל מול העוצמה הרגשית, ויש כאן גם איזושהי טעות גברית שגברים יצטרכו להתמודד איתה, שהם חושבים ישר שכשהאישה בוכייה, אז הם נכשלו בגבריות שלהם, ואוי ואבוי, ולוקחים את זה על עצמם. זה תמיד טוב להביע רגשית מול גברים בזמן הנכון. אבל כאשר תלמדו להביע לבד בגאווה ובטוטליות מלאה, ותהפכו להיות השפיות בנושא הבעה עצמית, אתם תדעו מתי זה נכון להביע מול הגבר שלכם ומתי זה לא. מעבר לזה, מול חברה מדי פעם, פעם בכמה חודשים, בסדר גמור. מול אמא, מול אבא, עדיף לא אף פעם. מול הילדים, עדיף שלא, וכמובן לא בעבודה, לא רלוונטי. הזוגיות כן מיועדת להתפתחות, ולכן גם להבעה רגשית. זה נכון מה שהיא אומרת. אבל גם שם הלכן להיות מדויקות. בסדר? מצוין. כן, בבקשה, בבקשה. לומר את השם, ילדה. כן. אני עושה הרבה את העבודה של התמודדות אינטנסיבית עם הרגש, עם הכאב, עם הפחד, ואני מרגישה תוצאות הרבה מתנות מגיעות. נפלא. גם תודה על זה. וגם, אבל כשהבת שלי בת 13, יש לה לאחרונה, שנה האחרונה אני רואה לה הרבה, כמו משהו שנראה כמו התקפי חרדה. ומול זה אני לא יכולה להתמודד ואני משדרת לה דאגה וכעס במקום תמיכה. כי אני מפחדת שהיא תשתגע. אז אני מבודדת עם הרגשות שלי, עם הרגשות שלה אני לא מצליחה. כן. האם היא לא יכולה לעשות הקבלה לתהליך שהיא עוברת אותו אל מול הילדה עצמה? האם היא חושבת שהילדה יותר שבירה ממנה מסיבה כלשהי? כן, זה יש מנגישה שאולי יש איזושהי, יש לה נטייה תורשתית למשהו. כמו אמא שלה. כן, לשיגעון נשי ואובדן שליטה רגשית. כן, זה נכון. יש לה נטייה תורשתית, היא אישה. הפסיקו לחשוב כמו גברים. יש פה מקרה
של ילדה שצריכה ללמוד את אומנות הרגשות כבר בגיל 13. כל הכבוד לה. היא הגיעה לתהליך הזה מוקדם ממכם בהרבה שנים. אם כך, למדו אותה את זה. דבר ראשון, תהיו רגועות. הכל בסדר. דבר ראשון, תסתכלו על הילדה הזאת, על כל, ותבינו שהתהליך הזה הוא תהליך טבעי כמו שאתם עברתם. ואז תתאזנו אל מול החרדה. הכל בסדר. את רוצה להביע את הרגשות? תביעי, אל תפחדי, אל תחזיקי את זה, כי זה הורג אותך, זה קשה. זה, לא הורג אותך, זה מעייף אותך, זה מתיש אותך, את עצובה יותר כשאת אוספת את זה. תראי את אמא. גם לאמא היה את הרגשות האלה, ואני זוכרת שעשיתי כך וכך וכך. בוא נראה מה יקרה אז. פתיחות בין נשים בתוך המשפחה זה דבר מאוד מאוד משמעותי, וזה התפקיד שלכם כאימהות לבנות צעירות, להפוך אותן כבר בגיל מאוד מוקדם לחופשיות בכל התהליך הרגשי ומשם והלאה בכל דבר אחר. בסדר? שלא תדאג. בבקשה לא לדאוג. אלוהים שומרת עליה כמו שהיא שומרת על הילדה כמו שהיא שומרת עליה, היא יודעת איך עושים את זה. הניחו לאלוהים לשמור על הילדים. בסדר? אין דבר כזה שיגעון. עליכם להבין את זה. אדם עם מורכבות רגשית, קשה, עמוסה, בסופו של דבר, הוא אף לעבר החלל, בוא נגיד, אם יש לו דמיון מופרז, הוא יוצא מאיזון רגשי בגלל, הכל מגיע בגלל עומס רגשי שהוא איננו מוכן להביע אותו. כל הנושא של מחלות רגשיות, נפשיות נקרא לזה, רוב מוחלט של מקרים, חוץ ממקרים מאוד מאוד מסוימים, מדובר על התחמקות מעוצמה רגשית שיש צורך להביע אותה. זה חלק מהריפוי הנשי שיבצר בגלגול הזה. אתם תיתנו אישור להבעה רגשית, ולכן מחלות רגשיות, נפשיות, תקראו לזה איך שהם תרצו, תירדו במינונים מאוד גדולים. וגם מחלות אחרות של שליטה עצמית, זה כבר נושא אחר. בסדר? בהצלחה, ילדה, בהצלחה. כן, בבקשה, השם. טלי. כן, טלי. רציתי לשאול על הקשר בין מיניות לכהונה. כן. יש קשר מאוד גדול בין מיניות לכהונה, בגלל שבמיניות טמון הריפוי שקשור לפצעי המיניות. זאת אומרת, אתן כולכן נשים, וכולכן עברתם בגלגולים קודמים, ויש גם כאלו שבגלגול הנוכחי, פגיעות מינית כזאת או אחרת. לא יעזור. כולכן מוכתמות באנרגיה הפנימית שלכם בדבר הזה. יש צורך בהבעה רגשית עצומה של כאב, תסכול, אשמה, שנאה עצמית, שאת זה תעשו במהלך התהליך שצורן דיבר עליו כבר קודם. ממעבר לזה, יש כאן מקום לריפוי. הריפוי קורה בתוך המיניות. כאשר אישה נסחפת ומאבדת שליטה במיניות שלה, היא פשוט מתפוצצת לחתיכות ואנרגטית היא פשוט, זה נראה כאילו שיוצא ממנה אור מכל תא בגופה, והיא משתחררת ממטענים עצומים, ובאותו רגע היא יכולה להרגיש שוב נקייה. כי מה הפגיעות המינית יוצרת? היא מחתימה אתכם. היא גורמת לכם להרגיש שאתם, יש מילה לזה, שאתם פשוט, סורן, לא ימצא את המילה, תמאות. ממש כך, תודה רבה. אתם לא יודעות איך להיפטר מהדבר הזה. יש דרך להיפטר. אתם תיוולדו מחדש, כמו עוף החול. זה בדיוק מה שאתם תעשו כולכן פה. קבלו על זה כבר עכשיו. אתן פגועות מגלגולים קודמים, או אפילו ממבט של אדם לא מדויק בחיים הללו. ממגע שהיה בגיל 3 או 4, מכוונה של גבר מבוגר בזמן שהייתם ילדות. כולכן מכירות את הרטט הזה. זה אומר שהוא נמצא בתוככם. אל תברחו ממנו. הביאו אותו, למרות שהוא קשה מנסו. ממעבר לזה, השתמשו בבן זוג קיים, או בגבר שלכם, או באיזה מישהו שמצאתם באותו ערב, אם אתם יודעות שזה מדויק לכם להיות, ופשוט תשתחררו עליו. תשתחררו עליו, תרפו את עצמכם שם. מסכן, הוא לא ידע מה עובר עליו. אבל אם זה הגבר שלכם, הוא פשוט יהיה בחוויה מופלאה של, הנה, אני הצלחתי להביא אותה למקום הזה. שגם זה שקר, אבל לא נורא. הוא מרגיש טוב עם עצמו, שזה גם מטרה בנשיות, לגרום לגבר להרגיש בטוב. המיניות הנשית היא מאוד משמעותית. וכן, ישנה רלוונטיות לפתיחות במיניות. לכן, יש את כל הזרם הזה בתקופה האחרונה,
שמלווה על ידי גברים מאוד משתוקקים, שאין להם יותר מדי מודעות רוחנית, נקרא לזה. טוב, כל הריפוי המיני, פשוט חבורה של גברים שרוצים להיות עם נשים, ונשים שרוצות להירפא במיניות שלהם. כל הכבוד. אז המצב הזה שנשים נכנסות לקהילה שכזאת, אתן צריכות להיות מודעות לכמה זמן אתן בפנים. בקהילה משוחררת מינית. צורת, אתם מבינים על מה צורה מדבר? כן, הדברים האלה. כמובן שזה שטות גמורה שמוצאה על ידי גברים שלא מעיזים להתמסר ולקחת אחריות. תפסיקו לספר לעצמכם סיפורים שיש משהו ממעבר לזה. טוב, אל תשקרו לעצמכם בגלל שגברים פלפלו את ראשכם בכל מיני מילים יפות. אתן צריכות גבר מסור, לוקח אחריות וזה מה שחשוב. אבל זה נכון שאם אין כזה, אפשר להשתמש בכולם. לכן, אם אין לכם כרגע אחד כזה, כנסו לתוך, שמרו על עצמכם ובחרו בצורה מדויקת מישהו שהוא לא יותר מדי רק עסוק בצורך המיני שלו, והשתמשו בתהליך הזה בשביל לפתור את המועקות כמה שאתם, עד שתרגישו בפנים שאתם כבר מתחילות לשקר לעצמכם. כי פה אין את מה שאתן צריכות. אתן נשים יקרות רוצות משהו מאוד ברור. וכאשר גבר מגיע אליכם מפוחד ומציע רק חוויה מינית, או חצי זוגיות, או איזה סוג של קשר נחמד מאוד, אבל גם עם מישהי אחרת במקביל, או כל מיני דברים כאלה, זה נחמד לתקופה. הבינו שזה לא יביא את הריפוי כולו. מגיע לכם יותר. אתם נשים. מגיע לכם גבר, לא ילד. התמסרו לתהליך המיני, ייפרדו והשתמשו בגברים לריפוי, אך כאשר אתם מרגישות שזה כבר מקטין אתכם, כי אתם לא מוצאות פה זוגיות אמיתית, אתם לא מוצאות התמסרות מלאה, תזכרו שאתם צריכות להתחיל לעבור את מסע הפגיעויות הרלוונטי על מנת שתפסיקו לפחד מפגיעות, ושם יגיע הגבר שגם הוא איננו מפחד מלקיחת אחריות. סורן היה חייב, זה לא קשור, אבל... בסדר? יש לה עוד שאלה או משהו? מצוין, תודה. כן, בבקשה. רציתי לבקשה, מיכל, שתקשיב כן. על המקום הזה שאמרת שכשאנחנו לא בזוגיות, אז להתנהג כאילו אנחנו כן. אז אם אתה יכול... מאוד פשוט. זה לא להתנהג כאילו אתן כן. הרגשות תמונים בתוככם. אצל כל אחד מכם תמון כל רגש בהיסטוריה האנושית. טוב? עושר, פחד, כעס, דיכאון, דאגה, אבל, תשוקה, כל חוויה רגשית. כל חוויה רגשית. עכשיו, אתן יכולות, בעזרת הכלים הנשיים שלכם, להחליט החלטה, לחוות חוויה רגשית, לדוגמה, לחוות את עצמכם בזוגיות אידיאלית. זאת אומרת, אתן כבר נמצאות בחיים עם גבר מסוים שנמצא בנוכחות מלאה איתכן, ואתן מעניקות לו בהתאם. איך ההרגשה? נעימה? איך אתן מגישות שם? איך אתן תהיו בסיטואציה כזאת? אתן תשמחו? אתן תרקדו? אתן תלכו ברחוב עם ראש מורם? אתן תהיו יפות ומצחיקות ונהנות יותר ויותר? אתן תהיו חופשיות בהבעה שלכם? כי יש לכם את כל מה שרציתן? אם אתן מרגישות את החוויה הרגשית הזאת, אתן יכולות לחיות אותה גם. אין סיבה שתחוו חוויה זוגית כזאת בשביל לחוות חוויה, לחוות חיים בחוויה רגשית כזאת. ממש לא. כאשר אישה מגיעה למצב שהיא חווה חוויה רגשית שכזאת בלבדות שלה, זה אומר שהיא ויתרה לחלוטין על הסיכוי שתהיה לה זוגיות. והיא הגיעה למסקנה שאני רוצה לחלוטין להיות מאושרת, כאילו שאני הכי מאוהבת בעולם, ללא הגבר שלי, וכבר אני לא מצפה שיגיע גבר. אני הולכת להיות מאושרת, ולכן אני רוקדת, אני שמחה, אני יפה, אני צוחקת, אני נהנית, אני לא מצפה לשום דבר. אני כמו שאני יודעת, אני מאוהבת. בהתאהבות הזאת, אתן צריכות להיות ללא. שם כבר לא יהיה אכפת לכם אם יהיה אם, ושם יגיע הגבר הנכון. בסדר? מצוין. בבקשה, לומר את השם, ילדה. כן, מיטל. לגמרי נכון. אין לסורן, היא אמרה את האמת, התחילה וסיימה את האמת.
חד וחלק, המכשפות של פעם הן הכהנות שנשארו באוכלוסיות קטנות מסוימות שעשו מהלכים והשתמשו בעבודת כהונה. ברוב המקרים הם באמת היו נשים עם יכולות יוצאות דופן בגלל המודעות השונה מאוד מהסיטואציה האנושית באותה תקופה. אם מדובר על כמה מאות שנים אחורה ועם כמה אלפי שנים אחורה, הכהנות האלה הוגדרו כמכשפות רעות ועלו על המוקד, ויש פה כמה נשים שחוו בדיוק את הדבר הזה. רגע, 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 רגע אחד. אז זה נכון מאוד שזה כך היה. סורן חייב להגיד שככל שהזמן עבר וכהנות כבר לא היו קיימות, הנשים שעלו על מוקד היו נשים יפות, זה הכל. מכשפה לרוב הייתה אישה מאוד יפה שפיתתה ביופייה הטבעי גברים. גברים לא יכלו להכיל את הדבר הזה והעלו אותה למוקד. חד וחלק, אין לכם מושג עד כמה המקרה שסורן מדבר חזר על עצמו באלף שנים האחרונות. לא הרבה זמן אחורה, פשוט נפטרו מנשים יפות באופן כמעט משוגע לחלוטין. רק בגלל המראה שלהם והסכנה שגבר יימשך ולא יקבל אישור לשכב איתה. ממש כך, היום ונורא, היום ונורא. אתן כואבות את הדבר הזה. אתן מפחדות מהבעה הנשית המלאה הזאת. זה אחד הסיבות שאתן לא נותנות לעצמכם להשתחרר בתוך התהליך. אז הגיע הזמן להיפטר מזה. בימינו, אם גבר ינסה לעשות משהו, הוא ייכנס לכלא. בימים האלו, אם גבר יהיה אלים, אז הוא יכול לשכוח מחיים טובים. בימים כאלו, אם גבר יביע שנאה וכעס על נשים בגלל שהוא לא יכול להשיג אותם, אז גורלו יהיה רע ומר. הגיע הזמן להשתחרר מהפחד הזה. הגיע הזמן להיות המכשפות המודרניות. בסדר? יש לה עוד משהו שהיא רוצה לשאול. נכון, אם אתם הייתם כמו שאתם שם, אז הייתם עולות על מוקד עוד לפני שהייתם פותחות את הפה והולכות ברחוב. בגלל שאתם חופשיות, אתם הולכות עם גב זקוף, אתם עם שיער פזור, צוחקות עם חיוך מלא, אין שום סיכוי שהייתם מחזקות מעמד רגע אחד בתקופה של ימי הביניים. רגע אחד. אלא אם הייתם לובשות סחבות, מתכופפות, מסתירות את השיער, לא מדברות, לא לומדות, לא מביעות דעה, רק בבית במקרים מסוימים, ולרוב היחס היה נמוך יותר לכם מאשר לכלב של המשפחה. חד וחלק, ואל תחשבו שאין מקומות כאלו היום שבדיוק כך מתנהגים. אחוזים עצומים מנשים בעולם חוות את מה שעכשיו דובר בצורה מאוד מאוד עוצמתית. זה קיים עדיין היום, ואתם לא שם. ואתן מוגנות בזכות האושר שאתן נמצאות בו. לכן יהיו בטוחות בדרך שלכם, ותדעו שאתן מוגנות בעזרת האינטואיציה הרגשית שלכם, אתן תזהו גבר אלים ממרחק של קילומטר. בסדר? בהצלחה, נפלא. כן ילדה, כן. אשמה, פשוט אשמה. כן, אשמה חוויה רגשית מאוד משמעותית. כל אחד מכם צריך ללמוד את האשמה, להביע את האשמה בטוטליות ולהשתחרר מנתחים עצומים של אשמה מבלי לדעת למה. הפסיקו לחשוב למה אתן מרגישות. תרגישו ללא לדעת למה. פשוט להביע את הרגש עצמו מבלי לדעת מה המקור שלו. בסדר? כן. כאילו אשמה זה להביע להגיד, אני אתקן ואני ככה בלי לדעת את מה. נכון. או לכאוב את הכאב על מה קרה, על מה שקרה, למרות שזה לא קרה שום דבר. בסדר? כן. והשאלה השנייה, על פחד ביצירה, אני מרגישה, גם מביך אותי משום מה הנושא הזה, אני מרגישה הרבה פעמים השראה ורצון ליצור, ואני מרגישה פחד שעולה שם וגם בלבול, כי זה כרגע, כאילו אני סטודנטית, זה לא המקצוע שלי, כלומר יש לי מדי פעם כמה שעות להקדיש ליצירה וזה מאוד נחמד. אבל זה כואב לי שאין שם זרימה. זה תהליך, ילדה. היצירתיות זה דבר שצריך ללמוד, להתמסר אליו, בעיקר אם יש פחדים אל מול הנושא הזה, כי ביצירה יש רגש. הפחד שלכם בהבעה היצירתית זה הבעה הרגשית הקודרת שנמצאת בתוככם, ואתם מפחדות ליצור אותה.
אתם עדיין בטוחות שאתם צריכות ליצור פרחים יפים, ולא, תצרו את הרע, תתפטרו מהפקק של הכאב, ושם יבוא גם האור היצירתי. בסדר? צעד אחרי צעד בתוך התהליך הזה, בבקשה. כן, שם מאחור, כן. כן, רונית. אפשר בבקשה מים, בבקשה. תודה, תודה. אתן החלטתן לבוא לגוף נשי אנושי. זאת אומרת, איפה הילדה ששאלה את השאלה? רגע אחד. שלום, שלום, כן. ההחלטה לבוא על גוף נשי אנושי מגיעה עם החלטה נוספת, שלא משנה מה תעשו בגלגול שבו בחרתם להגיע אליו, תהיה התפתחות רגשית כלשהי. זאת אומרת שכן תהיה פה התקדמות. לכן חתמתם על חוזה המחזור. בכל חודש יהיו כנראה מספר ימים שבהם תהיה התקפה רגשית עוצמתית יותר, בשביל שגם אם לא תהיה עבודה בפועל, תהיה כאן תנועה רגשית כלשהי. עכשיו, ממעבר לדבר הזה, אישה שאיננה מוכנה לחוות חוויה רגשית עוצמתית, תחווה כאב פיזי מאוד מאוד גדול, כי גם כאב פיזי מביע עוצמה רגשית כלשהי. המחזור הוא למענכן. בסדר? בשלב מסוים בחיים. שלא נדבר על לידה והיריון וכל מה שמגיע שם, שזה פשוט רכבת הרים משוגעת של רגשות. ולכן, ככל שאישה יותר נסחפת רגשית, מכינה את בעלה ואת הילדים אם יש צורך. אם בהיריון, זה יעבור. או כל מיני דברים כאלו. כאשר אתם מביאות עוצמה רגשית גדולה, בהיריון אתן נפטרות מליטרים של רגשות בהיריון אחד. הריון זה מקום מאוד מקדם בניקיון הרגשי. ושלא נדבר על לידה. כי הלידה המשמעות שלה, וזה הסוד של הלידה הרוחנית, היא סחפות רגשית. כשאישה לוקחת את מהלך הלידה עצמה, וזה סורן היה אומר לכל אישה, כי סורן היה רופא בתקופתו בחיים, כל מה שהיה מזכיר, יקירתי, יש לך עכשיו קיבוץ, כאב, זה רגש. תביא אותו. הוא רגש שרוצה להיות, תתחברי לרגש שנמצא בתוך הכאב, תביא. פתאום היא צוחקת עד השמיים. פתאום היא בוכה וכואבת, פתאום היא משתוללת ומרגישה עבודה. פתאום היא שמח. כל פעם, כל סיבוב שיש כאן, עם כל ציר שמגיע, זה רגש שאפשר לבטא אותו. לאחר מכן תנוחו, תירגעו. ככל שדבר כזה נעשה ללא שליטה וללא פחד, אם הצירים הללו ההיריון הופך ונהיה מהיר, סליחה, הלידה הופכת ונהיית מהירה ועוצמתית יותר, וככה מחליקים ילדים החוצה, מה שנקרא. ולפעמים זה נראה קצת כמו הריון של צחוק, אבל בסופו של דבר זה כאב פיזי שאפשרתם למורכבות הרגשית שלו להיות מובא החוצה. לכן, נשים יקרות, אל מול הלידות שמחכות לכם, התמסרו לרגש שנמצא בכאב שוב ושוב ושוב ושוב. כך תחוו לידות מרתקות מאוד, במסורן מבטיח. בסדר? נפלא. כן, כן, בבקשה, ינה. כן. מתנגדת לזה. המרחב לא קשור לאירוע. אומן לא צריך מרחב בשביל להיות אומן גדול. אומן לא יכול לשקר. כאשר אתם על הבמה, רואים אם אתם אמיתיים או לא. תמיד, כל אומן. לכן, הרשו לעצמכם להיות אמיתיים, ואם אמת יוצרת בתוכה את אובדן השליטה, שתצחף באמת הזאת ושלא יהיה אכפת לה בכלל מה הקהל חושב. זאת הדרך לגדולה. איך שירה יכולה לפגוע במישהו, למען השם? איך הבעת קול שיוצאת ללא שליטה יכולה לפגוע במישהו חוץ מאדם שמפחד מעוצמות אנרגטיות ורגשיות, אז שלא יהיה שם שילך? למה הוא בא להופעה? השאלה אם זה ראוי לבמה, זאת אומרת, זה לוקח אותי לשם. האם זה ראוי לבמה?
כמובן שזה ראוי לבמה. כמו כל אובדן שליטה של יצירתית, זה ראוי לבמה. זה הדבר היחיד שראוי לבמה. מה חשבתם? שאם תשירו שירים כמו שלמדתם מהטלוויזיה, כך תהיו ראויות לבמה? ממש לא. אתם תהיו ראויות לבמה עם הבעת האמת בלבד, לכן יסחפו שם בזה. יש חשש שהרגש הזה הוא כאילו, אולי זה בושה ברגש, אם הוא קשה, אם הוא כבד, אם הוא כואב. כאב, כובד, אין ספק שזה אחד מהסיבות העיקריות ליצירה. והרבה פעמים משהו שחשבתם שהוא כבד, כי פחדתם להביע את הכבדות, יתגלה כשמח ואפילו מצחיק כלפי האחרים. אין לכם מושג מה זה יביע. שחררו יצירתיות ותנו לאמת להתבטא. זה האלף בית של יצירתיות, אין ספק בכך. טוב, שאלה נפלאה. כן, בבקשה, ילדה. לימור. כן. דבר ראשון, עליה לשים לב אם זה מפריע לאותה ילדה, אולי זה עדיין לא הזמן לפתוח את הנושא. אם זה מפריע לילדה, ויש כאן בעיה כי היא לא מצליחה להביע רגש מסוים, וזה מפריע לה, היא מרגישה רע במהלך היום בגלל זה, עליה לדבר עם האמא, וגם להדביק אותה במחשבה שהבעיה הרגשית זה דבר טוב, וליצור עידוד לדבר הזה. מעטים המקרים שבגילאים צעירים זה עדיין רלוונטי. בסופו של דבר, ההחזקה של הרגשות תיצור התפוצצות, אבל בזמן הנכון. בגילאים קצת יותר גדולים, קצת יותר גדולים. בסדר? נפלא, שאלה טובה, תודה רבה. כן, בבקשה. שאלות אחרונות, כן. אני רציתי לשאול על ריקוד, אם זה הבעה רגשית, אם זה משהו שפורט רגשות? כמובן שכן. ריקוד זה יצירתיות באותה מידה כמו כל יצירה אחרת. בסדר? כן, בבקשה. שלום. לא להיות בשליטה. זה אומר לא לתכנן, לא לצפות, לא להיות במטרתיות, להיות במקצועיות מלאה, בהתמסרות מלאה לעשייה ולהניח את העתיד בצד. אבל כן להביא את עצמי על הבמות. כמובן, מה שמגיע לוקחים. נפתח הדלת, נכנסים בה. לא, אבל אני מדברת על ערוצי השיווק שיש. מה שמגיע לוקחים. אם היא מרגישה שבערוצי השיווק היא פועלת יתר על המידה, זאת אומרת שהיא מרגישה רע בעודה מפרסמת את עצמה, שתפסיק לפרסם. נעימות. כל פעם להרגיש, נעים לי, לא נעים לי. אתם לא בטוחות, תעשו מעשה. אז תדעו אם נעים לכם או לא נעים לכם. כך, לפעול, רגע אחרי רגע. בסדר? מצוין. כן, כן, ילדה. כן, כן. לומר את השם. כן. כן. עשיתי את הבחירה הזאת, ובמקביל למהלך שעשיתי, נפתחה איזושהי דלת, וכל כמה ימים אני מקבלת תזכורת, הציעו לי איזשהו, לעשות איזשהו משהו במקצוע... קודם, כן. כשאני בוחנת את ההצעה הזאת, אז עולים לי גלים של פחד, ואני עושה עבודה עם הפחד, ואני בודקת איך זה ירגיש לי, אם אני אלך לשם, אני מרגישה שזה לא מדויק, ואני לא רוצה לעשות את זה. זה לא תמיד כך. לפעמים זה רק פיתוי שבא לבדוק האם היא מספיק אמיצה להמשיך בדרך שהיא בחרה בה. בסדר? אז השאלה שנשאלת היא מה אני אעשה אם לא יהיה פחד בעולם. אם לא יהיה פחד בעולם ואכנס לעבודה החדשה, איך ארגיש? אם לא יהיה פחד בעולם ואתמסר לעבודה הנוכחית, איך ארגיש? התשובה תהיה מאוד ברורה. פתחו יותר ויותר את המצפן הרגשי הזה שיוביל אתכם בכל שנייה שעוברת בגלגול. בסדר? נפלא. כן, כן, בבקשה. איך מבדילים? או עושים בדיוק מה שסורן אמר עכשיו. אם אין פחד בעולם, ובוא נאמר שהכל יהיה בסדר בכל מקרה, מה ארגיש אם אעשה צעד לפה, ומה ארגיש אם אעשה צעד לכאן? ההרגשה היא תהיה מאוד מאוד ברורה. אם ישנה התרחבות ונעימות בתנועה, זה אומר שזה מדויק. אם אין הרגשה של נעימות, אלא הרגשה של לא התכווצות, אלא חוויה של חוסר איזון, סוג של בחילה מתקתקה כזאת, זה אומר שיש פה חוסר דיוק. עליכם לבדוק ולאמץ את השיטה הזאת יותר ויותר בשביל לנוע בתוך המציאות הזאת כך. בסדר? כן, בבקשה, הוא רצה לשאול שאלה. בבקשה. לומר את השם. אדיר. כן, אדיר.
לשאול לגבי אי פוקוס מנטלי, האם יש בזה אלמנט רגשי? כנראה שכן. כן. שזה גם מושפע במשהו פיזי שקורה. זה מאוד תלוי במקרה, ברוב המקרים ובמקרה שלו זה אלמנט רגשי בלבד. בגלל שהפחד הוא ויזואלי אצלו. אדם שמפחד ויזואלית על עצמו, שופט אנשים באותה דרך בדיוק. בסדר? מאוד פשוט. כן, בבקשה. לשם מאחור, מאחור. כן, ידה. שלום. כן. כמובן שזה ביטוי רגשי. כמובן שזה ביטוי רגשי. בכל פעם שיוצא מכם משהו ללא שליטה, כמה שהוא מוזר, אפשרו לו לצאת. כמובן לא מול אנשים כמו שהיא עושה. אין פה ממש רגש בכל מקרה. הפסיקו לתת שמות לרגשות. ככל שהזמן יעבור, עליכן להיות חופשיות עם המנעד הרגשי, ללא מחשבה בכלל על מהו הרגש. זה יצא כך ויצא כך, רק לא יותר מדי מול אנשים. בסדר, זה הכל, זה הסיפור. כן, בבקשה. שאלות אחרונות. כן, הילדה מאחור, כן. כן, שלום. כמובן שיש קשר. אתם מפריעים לעצמכם לחוות חיים מלאים של איזון פיזי גם כן מתוך הפחדים שלכם. אדם שאוכל לא בריא הוא אדם מפוחד שמכה את עצמו ברוב המקרים בגלל החרדה והמצוקה, הוא ממתיק את חייו בעודף אוכל לא בריא וכך הגוף שלו מגיב בהתאם. אדם שלא מעיז לעשות ספורט זה אדם שבעצם לא מעיז לצאת ממקום של נוחות ולא יוצר תנועתיות שגורמת להרגשה טובה. זה הכל מגיע בגלל עודף רגשות. ברוב מוחלט של המקרים יש חוסר איזון רגשי שיוצר חוסר איזון פיזי וחוסר התנהלות פיזית נכונה. בסדר? כן, בבקשה, כן, כן. אני רוצה לשאול לגבי עבודה. אני בשנתיים האחרונות עבדתי בחברה להיות נוכחת. כרגע זה לא רלוונטי. בסדר? כרגע להתמסר לקיים. זה המסר אליה כרגע. בסדר? פשוט להתמסר לקיים, יבוא היום שהיא תרגיש שנכון לה לעשות צעד החוצה והיא תעשה. בסדר? שאלה אחרונה. בבקשה, ילדה מאחורה. כן, כן, כן. בן? בן, בן סליחה. מה זה קדשה? בתרבות היהודית, כהנות חד וחלק. אין הבדל. מי שאלה את השאלה? מי שאלה את השאלה הזו? שלום ילדה, שלום. אז כן, יש חיבור ישיר בין זה לזה. חד וחלק, בהיסטוריה היהודית שלכן, נשים היו מחוברות לשכינה והעבירו את הדברים, את כל האנרגיה שלה דרכן. זה חלף מאוד מאוד מהר הדבר הזה. זה התקופה קצרה מאוד שחלפה מאוד מהר בעזרת אנרגיה גברית לא מדויקת. בסדר? אפשר להבין למה אמרו את זה. אז עכשיו אפשר להבין למה אמרו את זה וממה מפחדים פה. זה נכון להגיד ש... אולי זה נושא שקצת קשה לדבר עליו, אבל הזונות, שאתם קוראים לזה זונות, אנחנו בתקופתנו קראנו להן מרפאות. האנרגיה הנשית שיצאה, שבאמינית, שאישה מאוזנת ומדויקת, אשר כבר חוותה את הזוגיות, והחליטה להיות כלי של האלוהות, כצד של הכהונה, זה כבר משהו שאתם תבינו בהמשך. אחרי שתצליחו לעשות את כל העבודה שדיברנו היום, אתם תהפכו להיות כלי.
אתם פשוט לא תהיו בהכרה כמו שאתם מרגישות היום. אתם תנו במרחב בעודכן בחיים, אך תהיו בהיסחפות על ידי כל אחר, על ידי האלוהות עצמה. אתם תהיו שליחות האלה. זאת אומרת שאתם תביעו ריפוי בצורה המדויקת לכן מבלי שום מחשבה חיצונית. זה אומץ אמיתי. זה אומץ אמיתי שמגיע כאשר אדם נסחף בתוך התהליך שלו ומוותר לחנותין על הפחדים ואומר, אלוהים, הבנתי את המשחק. את הולכת להוביל אותי בדרך ואני כבר לא בשליטה. אני מאפשר או מאפשרת לך לעשות את מה שאת רוצה. ואם מה שמרגיש לי זה לרקוד על במות, אני ארקוד על במות. ואם מה שיקרה בחיי ואני אכתוב ספר, אני אכתוב ספר. ואם יקרה בחיי ואני אהיה אימא, אני אהיה אימא. אבל אני מעניקה לך את ההגה, את המושכות, את ההגה. עד זאת שתובילי אותי. פתאום נשים מצאו את עצמם מרפות בעזרת מיניות. ברור שזה מפחיד מאוד גברים לא מפותחים. ברור שזה גרם לגברים להיות מאוימים מהדבר הזה, ובשלב מסוים הם היו צריכים להשתיק את זה. הזונות, שאתם קוראים להם זונות, אנחנו קראנו להם מרפאות. חד וחלק, אין לכם מה לפחד ממה יקרה. העולם הזה הולך להשתנות מצד אחד לצד שני. חד וחלק, בשינוי מאוד מאוד עוצמתי, שחרור מלא, לא תהיה פה הזיה של יותר מדי אנשים שילכו עם בגדים לבנים. אף אחד לא ילך עם בגדים לבנים. אין סיבה ללכת עם בגדים לבנים. תלכו עם בגדים שאתם אוהבים, ולא תהיה פה הזיה מבחינת זה שאנשים יעשו דברים מוזרים. ממש לא. הדיוק האלוהי הוא מאוד יומיומי. נתינה, יצירה, לדאוג שהילד אוכל, להעניק, להתמודד עם הבעיה שמגיעה עם הילד בגן, ללכת לבית ספר, ללכת לעבודה, לחזור הביתה, אבל כל התנועה הזאת תהיה מלווה בהרפייה, תהיה מלווה בהנהגה של משהו ומישהו אחר. תהיה מלווה בהבעה רגשית, תהיה מלווה בחוסר פחד. ושם בחוסר הפחד, כל אישה תמצא את מקומה במרקם האלוהי שכולנו נמצאים כחלק ממנו. אנחנו מחכים ליום ולרגע שאתן, נשים יקרות, תעשו את הצעד הזה. כי שם כל אחת ממכם תביא ריפוי לחיי הדבר ראשון, ואז מתוך האושר שתחוו, תרפאו את העולם כולו. לשבת זקופים במקום בבקשה. תודה, תודה, תודה. לעצום עיניים, וביחד עם סורן, שלוש שאיפות עמוקות. שאיפה ראשונה, נשיפה. שאיפה שנייה. נשיפה. שאיפה שלישית. נשיפה. דבר נוסף ואחרון שסורן רוצה לעלות פה לקראת הסיום. התקופה הזאת מגיעה עם בעיות. התקופה הזאת מגיעה עם התנגשויות, עם סיטואציות שקשה להתמודד איתן. תזכרו, בנות יקרות, אלו הם סך הכל רגשות. כאשר אתם מפחדות ממשהו שיקרה בחייכן, אתם מפחדות, זה הכל, זה רגש בעצמו. הרשו לעצמכם להביע את הפחד. התחילו לחוות את המציאות כחוויה רגשית בלבד. כאשר משהו רע קורה, הוא צריך לקרות בשביל שתהיה הבעה רגשית, על מנת שתהיה התנקות. החיים האלו הם מאוד מהירים. השתמשו בהם בשביל להיות במיטבכן. וגם אם קורים דברים קשים, זכרו, זה סך הכל רגש. תנו לרגש להיות מובע, לפחד לפרוץ החוצה, ואז תדייקו את עצמכם במעשים שברוב המקרים, ברוב מוחלט של המקרים, המעשים יהיו הרבה יותר ברורים וקלים ממה שחשבתם מלפני שהבעתם את הרגש עצמו. הנשיות מפעמת בתוככן, ואתן צריכות להיות קשובות אליה בדרך. וגברים יקרים,
אספו את האנרגיה הגברית שלכם, בחרו בחירה מלאה באישה שאיתכם, ואם אין לכם, בחרו במישהו, החליטו להיות גברים בוחרים. התמסרו לנתינה, כי אין שום דבר שיגרום לכם לאושר יותר גדול מלקום בבוקר למען כהנת. תודה רבה. רגע אחד, שנייה, אני כבר איתכם. אוקיי. שנייה. אני צריך עוד שנייה אחת. טוב. לי היה חשוב להגיד, אולי קצת מהצד הגברי של העניינים האלו, יודעים מה? אז עזבו שטויות. אין לי מה להגיד, זה לא רלוונטי. פעם באה נדבר על גברים. עכשיו, מה שכן, זה באמת מתחילת התהליך עם סורן, אני ידעתי שסורן בא להביע את האלמנטים האלה, הרוחניים, הנשיים האלו, ואני, שאני גבר, נראה לי מאוד גברי, אני לא מרגיש שיש בי קמצות של נשיות, וזאת האמת, אני מתפעם אל מול הנשיות, כי אני פשוט לא מבין איך... זה משהו שאני לא מכיר. אולי עוד כמה גלגולים אני אהיה אישה, אבל זה רחוק ממני, נראה לי. כשאני חושב על לידה, אני פשוט לא מבין. לדוגמה, כאילו. אבל אני כן מבין את המשמעות של לבחור בחירה מלאה באישה, ואני כן מבין את המשמעות של להעניק ביטחון, ואני כן מבין את המשמעות של להתפתח ולהשתפר ולהשתפר כל הזמן. בשביל שאשתי תהיה מרוצה ממני, ובסופו של דבר גם היא, ככל שאני רואה שאני משתפר, היא הופכת להיות רק יותר ויותר מדהימה, ואז אין לי ברירה אלא להתמודד אל מול הפחדים שלי, ולוותר על הסיכוי שהאישה הזאת תהיה איתי, ושוב פעם אני מתמסר אליה פעם נוספת בצורה הגברית הזאת שסורן מדבר. ואני חושב שאני רואה מול העיניים שלי אותה הופכת ונהיה את הדבר הזה. ככל שאני יותר עובד בכללים שסורן מדבר עליהם. ולא, אני די בטוח שאני רואה את זה. אני די בטוח. אני רואה את זה. ואין דבר יותר גדול מזה, באמת. אין שום דבר יותר גדול מזה. זה לא קריירה ולא כלום. זה וילדים, זה באמת שווה הכל. וזה מדהים אותי לראות שמי ילד שרצה להיות מנהיג העולם, בגיל 4, אם הייתם שואלים אותי מה אני הולך להיות בגיל 4, אמרתי כבר, אם אשתי סיפרה, אמרתי שאני הולך להיות המלך של העולם ואני אגור על הירח. זה מה שאמרתי, מגיל צעיר. ועכשיו, כל מה שמעניין אותי, ובאמת זה כל מה שמעניין אותי, זה. כי כל דבר אחר כבר לא שווה כלום, וזה כל כך מהר הכל. אני בטוח שאתם מרגישים את זה, זה פשוט פסיכי. אז אין לנו ברירה אלא כל אחד להיות במסלול הזה. כי אם אני לא אהיה במסלול הגברי שלי, אני לא ארגיש בטוב, ואם אני אנסה להיות מנהיג רוחני, אני לא ארגיש בטוב. זה מטומטם לגמרי, להיות מנהיג רוחני, לדוגמה, או להיות כל מיני דברים מוזרים. כי זה לא מדויק, זה לא נעים. נעים ליצור את הדבר הזה שאני יוצר מתוך הנתינה גם אליכם, ברור. אני מאוד מודה לסורן על כך שהוא בחר אותי, או החליט לבוא אליי, או כל הישויות האחרות.
עכשיו אני מתחיל להודות להם, כי כיף לי לתת ולהעניק, אבל אני עושה את זה למען אשתי, אני אגיד לכם את האמת. אני עושה את זה למענה, אני עושה את זה למען השיפור שלי, אני מקבל מידע, אני משתנה, אני עושה את זה למען הדבר הזה. וחשוב לי להגיד את זה גם בשביל כל הגברים היקרים שתומכים בי פה, שאין מה לפחד, כשבוחרים משהו עד הסוף, זה משתלם, ואז רק צריך לבחור אותו שוב ושוב ושוב, וזה רק גדל כל הזמן יותר, והחיים פשוטים ונעימים. וזה כל מה שאנחנו צריכים, כי זה עוד שנייה וחצי נגמר. אז... גם, הוא תמיד אומר, גם באחד מינים יש אנרגיה נשית וגברית. זה קורה באופן אוטומטי. זה גם די ידוע וטבעי, הדבר הזה. יש עוד מה שאתם רוצים לשאול אותי? בסדר. חבר'ה, אני רק מבקש בקשה אחת. כל מי שלקח כיסא מלמטה, או יודע שהביאו לו כיסא מלמטה, שפשוט ירד עם הכיסא למטה, אני כבר אכניס את הכל. פשוט תשימו את זה בחוץ שם, ליד המדרגות, ואני כבר אתעסק בזה בהמשך. בהצלחה בנות יקרות, בהצלחה גברים, ויאללה.